Hi Kulam, I'm Chevy from Simply Talk Hebrew. As usual, I'll start with a few words in English. So first of all, welcome everyone, all the new people. I'm so excited. There are so many new people. So welcome everyone. And of course, welcome anyone who's returning. I'm so happy you're here. As usual, we have subtitles in Hebrew and in English. And down below in the description, you'll find flashcards and you'll find also a quick quiz to check your comprehension. Also, there's a full transcript in Hebrew and in English. Yalla! בוא נעבור לעברית. מתחילים. היום אנחנו מתחילים בהודו, in India. תחשבו על המקום הכי יפה בעולם. למקום הזה קוראים אגם וולר, the lake, וולר lake. וזה ליד ההרים של הימלאיה, ויש שם גם הרים, וגם אגם, והרבה מאוד מים, ורוח, ובתוך המים יש את הפרחים הכי יפים בעולם. הפרחים האלה הם לוטוס, והפרחים האלה הם מאוד מאוד יפים, אבל הם גם חשובים בשביל האנשים. בגלל שמהלוטוס עושים אוכל. האוכל נקרא נדרו, וזה אוכל שהרבה מאוד אנשים בהודו ליד האגם, ליד הלייק, אוכלים. אז יש הרבה מאוד אנשים שבאים כל יום עם סירות. סירות זה כמו אוניות קטנות, little boats. אנשים באים עם סירות והם לוקחים את הפרחים ואז מוכרים, they sell it, מוכרים את זה לאנשים, וכולם מכינים אוכל מאוד טעים מהלוטוס. אבל בשנה 1992 קרה משהו ממש נורא. היה שיטפון, flood, היה שיטפון מאוד גדול שם באגם. והגיעו כל מיני דברים מההרים, from the mountains, והגיעו אבנים, והגיעו bots, mud, וכל מיני דברים מההרים, וכל זה נכנס לתוך האגם, the lake. בהתחלה חשבו שזה אוקיי, זה יום, יומיים, זה יהיה בסדר. אבל אז הגיע עוד בוץ ועוד בוץ ועוד בוץ, ונהיה בוץ ובוץ ובוץ בתוך האגם. והדבר הכי עצוב קרה, הבוץ נהיה כל כך גדול שהשורשים, the roots, השורשים של הלוטוס לא יכלו לנשום. והמים נהיו מלוכלכים, ופשוט במקום אגם כל כך יפה ונקי, זה נהיה כמעט כמו swamp. והתחיל להיות פחות ופחות מים נקיים, והתחילו להיות כל מיני עצים לא כל כך יפים, ויום אחד פתאום לא היה לוטוס. לא היה לוטוס. זהו, הם הפסיקו לצמוח. לא היה מה לראות, לא היה מה לקחת, ולא היה יותר נדרו. אנשים לא יכלו למכור, הם איבדו את הכסף שלהם, לא היה את היופי הזה, ואנשים הרגישו כאילו מתנה עתיקה, an ancient gift, כאילו מתנה עתיקה נעלמה מהעולם. זה היה מאוד עצוב בשביל האנשים, אבל זה קרה ממש מזמן, וילדים נולדו, ומשפחות חדשות באו, ואנשים כמעט שכחו שפעם היה פה כל כך יפה. והתחילו חיים חדשים, חיים בלי לוטוס ובלי אגם כל כך נקי ויפה. עברו הרבה שנים, כמעט 30 שנה, ורוב האנשים כבר איבדו תקווה, they lost hope, אנשים איבדו תקווה, אבל אז, בשנה 2020, התחילו לעשות רעיון חדש. אנשים עשו פרויקט מיוחד לשיקום, rehabilitation, לשיקום של האגם. הם הביאו מכונות גדולות בשביל להוציא את הבוץ, the mud, להוציא את הבוץ מהאגם.
הם לקחו המון אנשים שיעבדו ויוציאו את כל העצים שמפריעים ללוטוס ומפריעים לאגם, כי היו הרבה עצים חדשים. והם ניקו את כל המים. זה לקח הרבה מאוד זמן, וזאת הייתה עבודה מאוד קשה, יום אחרי יום, שנה אחרי שנה, והרבה אנשים אמרו, זה בכלל יעבוד? אפשר לנקות את האגם? והשאלה הגדולה יותר הייתה, הפרחים יחזרו? Will the flowers return? ואז, בקיץ האחרון קרה נס, a miracle, קרה נס. מתוך המים, שאנשים כבר חשבו שאין יותר תקווה, פתאום עלו עוד פעם הפרחים הוורודים. איך זה קרה? אף אחד לא שתל, planted, אף אחד לא שתל פרחים. כל השנים האלה השורשים, the roots, השורשים היו עמוק מתחת לבוץ, הם פשוט לא יכלו לגדול. ועכשיו שניקו את המים, כל השורשים לאט צמחו, כאילו הם חיכו שנים מתחת לאדמה. והאנשים שגרים ליד פשוט התחילו לבכות, והם כל כך שמחו, והם אמרו, אנחנו חשבנו שזה נגמר לתמיד, והנה זה חזר מתנה מאלוקים. היום הלוטוס הוא לא רק חזר לנוף יפהפה, beautiful view, לנוף יפהפה, אבל הוא גם מחזיר את המסורת, the tradition, ואנשים שוב עוד פעם באים אל האגם בסירות קטנות, ועוד פעם לוקחים את הפרחים, לוקחים ועושים מהם אוכל מיוחד, ומספרים את הסיפור הזה לילדים. והאגם הזה עכשיו הוא סמל, it's a symbol, הוא סמל של תקווה וסמל של התחדשות. כי הסיפור על הפרחים של הלוטוס מזכיר לנו משהו גדול גם על אנשים. כמו האגם, גם אנחנו עוברים זמנים קשים עם הרבה בוץ, מד, ועם הרבה כאב והרבה ייאוש, despair. אבל אם לא מוותרים, we don't give up, אם לא מוותרים, אם ממשיכים לעבוד ביחד ועושים פרויקט לשיקום for rehabilitation, תמיד יש בתוכנו את השורשים, the roots, הם עדיין שם, אפילו אם הכל מלא בבוץ. אז אם לא מוותרים, יום אחד השורשים יכולים לפרוח. לפרוח זה מילה כל כך יפה בעברית, זה אומר to blossom, לפרוח. הלוטוס שחזר הוא לא רק פרח יפה, הוא סמל, symbol, הוא סמל לתקווה שהחזון, the vision, החזון של בני אדם יכול להחזיר חיים גם אחרי הרבה מאוד שנים של חושך. הסיפור שלנו היום מתחיל עם ילדה קטנה בת 5 יושבת בבית שלה בלונדון, קוראים לה בודהנה סיבננדן, וזה הזמן של הקורונה, והיא בת 5, היא לא יכולה ללכת לבית ספר, היא לא יכולה ללכת לגן, וכולם בבית, אין לה חברים, והיא ממש לא יודעת מה לעשות. ואימא שלה אומרת לה, יודעת מה? בואי, אני אלמד אותך, I will teach you, אני אלמד אותך איך לשחק שחמט. שחמט בעברית כך אומרים chess, בסדר? אז היא מלמדת אותה איך לשחק שחמט. Say after me, שחמט. אז אין מה לעשות, קורונה, הם יושבים ומשחקים שחמט. ושמים, בהתחלה זזים ככה, וזה משחק קטן. אבל אז, משהו קורה לבודהנה. היא משחקת והיא פשוט כל כך אוהבת את המשחק. היא מתחילה לשחק כל יום. ולא רק לשחק, היא מתחילה להסתכל בווידאו, לראות משחקים של אחרים. היא מתחילה ללמוד מספרים
כל פעם שהיא מזיזה את הכלים, the pieces, כל פעם שהיא מזיזה את הכלים, רואים שהיא כל כך אוהבת את זה. וההורים שלה, הם רואים איך הילדה הקטנה הזאת כל כך אוהבת. וכל יום היא חוזרת מבית ספר והיא משחקת שחמט. והזמן עובר והיא כבר בת 8, והיא רק בת 8 והיא כבר הולכת לתחרות, to a competition. והיא הולכת לעוד תחרות ועוד תחרות, וכל פעם שהיא הולכת רואים שיש פה משהו מיוחד. היא מנצחת, she wins, היא מנצחת כל הזמן, גם ילדים וגם מבוגרים, והיא כמו מפלצת, like a monster. היא פשוט כל כך טובה. ובגיל 9 היא הנציגה, she's the representative, היא הנציגה של כל אנגליה באולימפיאדה של שחמט, של צ'ס. היא הכי צעירה, the youngest, הכי צעירה בהיסטוריה. ואז זה ממש קרה עכשיו. בגיל 10 מגיע הזמן שהיא הולכת לשחק, to play, לשחק עם פיטר וולס. עכשיו, פיטר וולס הוא גרנדמאסטר, והוא בן 60. וגרנדמאסטר זה לא סתם שם, זה לא סתם טייטל, זה לא סתם תואר, תואר זה טייטל. גרנדמאסטר זה הכי חשוב, זה הכי חשוב בשחמט. פיטר וויליאמס הוא הצליח לנצח הרבה מאוד תחרויות, הוא כתב ספרים מאוד חשובים שאנשים משחקים, הוא היה הנציג, the representative של איטליה בהרבה מאוד משחקים בינלאומיים, הוא מורה, ומול פיטר וואלס יושבת ילדה בכיתה ה' וכולם בשקט וכולם מסתכלים ואומרים אוקיי בסדר זה חמוד אבל היא לא תצליח והם משחקים ומזיזים וככל שהמשחק מתקדם continues מתקדם אנשים מתחילים ללחוש to whisper מה קורה פה הילדה משחקת עם ביטחון היא לא ממהרת היא חושבת והיא רואה מה קורה היא עושה עוד צעד ועוד צעד והיא מנצחת, she wins. הלם, שוק, כולם בשוק, כולם עומדים על הרגליים. ילדה בת 10 מנצחת גרנד מאסטר בן 60. וממש במקום הזה היא מקבלת תואר, טייטל, שזה Woman International Master. וזה התואר, הילדה הכי צעירה שפעם קיבלה תואר כזה טייטל, והיא גם הילדה הכי צעירה שפעם ניצחה גרנדמאסטר. והסיפור הזה מזכיר לנו שגיל זה אף פעם לא משהו שצריך להפסיק אותנו. ואם יש לנו passion, אם יש לנו תשוקה, ואם אנחנו עובדים ממש קשה, אפשר להגיע. אולי לא כמו בודהנה, כי היא בטח יש לה הרבה מאוד שכל, אבל עדיין, בזמן של הקורונה היא מצאה לוח קטן בבית, אבל היא כל כך אהבה את זה, ועכשיו היא בהיסטוריה. זה סיפור על תקווה ועל כוח רצון, willpower. הלוואי וכולנו נמצא לוח קטן בלב שלנו ונעשה מזה עולם שלם. תחשבו שאתם הולכים באפריקה, במערב אפריקה, בתוך יער, in a forest, בתוך יער. זה יער עם עצים ממש גדולים, ויש כל מיני סוגים, types, כל מיני סוגים של ציפורים, ויש נחל, a stream, ואנחנו הולכים ושומעים את הרעש של היער והאוויר כבד, ופתאום מהצד מגיע ליד הנחל יצור, a creature, יצור קטן ומיוחד. יצור שנראה כאילו הוא בא מאיזו אנימציה יפנית. הוא היפופוטם, אבל הוא היפופוטם פיגמי. אז הוא היפופוטם קטן, והוא היפופוטם ביישן, תמיד, ביישן שי. והוא יוצא בלילה לחפש אוכל. והרבה מאוד שנים,
אלפים של שנים, חיים ביערות, בעיקר בליבריה, אבל גם קצת בסיירה לאון, כבר אלפים של שנים חיים היצורים, these creatures, היצורים המיוחדים האלו בשקט בצל של העצים. אבל העולם לאט לאט משתנה, changes, העולם משתנה. אנשים רוצים לאכול קקאו, אנשים מכל העולם באים לליבריה ורוצים קקאו, אנשים רוצים שמן מדקלים from palm oil, שמן דקל, ואנשים גם רוצים לאכול את היצור הקטן והחמוד הזה. וזה לא רק זה, יש גם מלחמות, wars, יש מלחמות ויש שריפות. בקיצור, לאט לאט כבר לא כל כך חי שם, ובמקום שיהיו הרבה מאוד בכל היער בליבריה, יש רק כמה אלפים בודדים. ופתאום החיה העתיקה, this ancient animal, החיה העתיקה הזאת כמעט נכחדת, almost extinct. אבל אז, במקום אחר בעולם, בגן חיות בתאילנד, גם יש להם את ההיפופוטם הפיגמי מליבריה. ובשנה 2024 נולדה תינוקת קטנה וקראו לה מודינג. והיא מאוד מאוד חמודה. היא רצה במים, היא משחקת בבוץ, וכל העולם רואה אותה, כי אנחנו חיים בעולם משוגע של סושיאל מדיה, והמודינג, ההיפופוטם הזה, היא כוכבת טיק טוק. כל העולם רואה אותה במסך, ואחרי ממש כמה חודשים היא כוכבת בינלאומית, ועכשיו כולם רוצים לבוא לראות אותה. וכל כך הרבה אנשים באים לתאילנד בשביל לראות אותה, שהם התחילו לשים מצלמות, cameras, והם גם אומרים שמותר לראות אותה רק 5 דקות, כי היא כל כך פופולרית. אבל זה יותר מסיפור חמוד, כל חיוך וכל סרטון מזכיר לנו שההיפופוטם הפיגמי הוא בסכנה. ועכשיו כולם יודעים על זה, אז כל האהבה שיש למודינג בעולם יכול לעזור לכוח שמציל את כל ההיפופוטמים הפיגמים בכל העולם. אז אפילו יצור קטן ומתוק כמו מודינג יכול לעשות תשומת לב, attention, תשומת לב מכל העולם. ובגלל מודינג החמודה והקטנה הזאת, כל האנשים בעולם מדברים על כמה זה חשוב לשמור על היערות באפריקה, וכמה חשוב לעזור. וזה אומר שאפשר לקחת חמידות, cuteness, ולהפוך את זה לתקווה. עם התקווה אפשר לעשות גם מעשים. זהו, אנחנו מסיימים להיום סיפורים אופטימיים בעברית קלה, שיהיה חדשות טובות ובשורות טובות ורק דברים טובים לכולם.